פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו פרשת כי תצא היא הפרשה השנייה מתוך ארבע פרשיות שקוראים במהלך חודש אלול. בפרשה הזאת ישנם 74 מצוות. זו הפרשה שיש בה את ריבוי המצוות הגדול ביותר בתורה, והספרה 74, כידוע לכולם, רומזת לאותיות עין דלת שנמצאות בקריאת שמע בפסוק הראשון, שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד. יש שם עין גדולה ודלת גדולה. העין הגדולה נמצאת במילה שמע והדלת נמצאת באחד. לומר לאדם שברגע שאדם מקבל עצמו עול מלכות שמיים ומעיד שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם והוא השליט על שבעה רקיעים והארץ וארבע רוחות השמיים, ממילא יש שם משהו סמלי באותיות העין הגדולה והדלת הגדולה. בסמל הזה תקנו לנו גם בעלינו לשבח לאדון הכל, גם בפיוט הראשון וגם בפיוט השני. בפיוט הראשון שתיקן אותו יהושע בן נון, והפיוט השני שכתב אותו אחן, כפי שכתוב בדברי רבותינו. הפיוט הראשון מתחיל בעין, עלינו לשבח, ומסתיים בין עוד, מסתיים בדלת. וגם הפיוט השני, על כן נקווה, מתחיל בעין ומסיים בעוד דלת אחד. גם כאן וגם כאן, וזה על פי שניים עדים יקום דבר. לפני שאדם יוצא לשגרת עבודתו, עוזב את בית הכנסת, אז הוא מעיד שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם. הקדוש ברוך הוא כולנו תקווה שיבנה את בית המקדש, וכולנו תקווה שהקדוש ברוך הוא יעביר גילולים מן הארץ, וכל מה שכתוב שם ועלינו לשבח, וזה גם כן בנוי על היסוד של עין ודלת. אנחנו היום נדבר על מצווה אחת בפרשה מתוך ה-74 שישנם בפרשה, אבל לפחות הקדמה קצרה בדברי רבותינו כהכנה לקראת המצווה הזו. הרמב"ן כותב בתחילת חומש דברים, כותב הרמב"ן, שהספר הזה שנקרא משנה תורה הוא בעצם חזרה על שלושת החומשים משמות ועד סוף במדבר, ובעצם משה רבינו נותן לעם ישראל, חוזר בו על דברים שהראו לעם ישראל, ויבאר בו משה רבינו לדור הנכנס בארץ רוב המצוות הצריכות לישראל. כותב הרמב"ן, ולא יזכיר בו דבר מתורת כהנים ולא ממעשי הקורבנות. לא תמצא בחומש הזה שום דברים שקשורים לימי הקורבנות, ולא בטהרת הכהנים ובמעשיהם שכבר ביאר להם, וכבר זה כתוב בחומש ויקרא, אין טעם לחזור על זה, והכהנים זריזים הם ולא יצטרכו לעזרה אחרי עזרה. אבל בישראל יחזור המצוות הנוהגות בהם, פעם להוסיף בהם ביור ופעם שלא לחזור אותם, רק להזיר את ישראל ברוב הזרות, כמו שיבואו בספר הזה בענייני עבודה זרה. תמצא כמה וכמה פעמים שהתורה חוזרת על הזהרות של עבודה זרה, הזהרות מרובות זו אחר זו בתוכחות וכל פחדים אשר יפחיד אותם בכל עונשי העבירות. זה נמצא הרבה בפרשיות הראשונות של חומש דברים. ועוד יוסיף בספר הזה קצת מצוות, יש בספר הזה קצת מצוות שלא נזכרו כלל בספרים הקודמים. יש מצוות שמחודשות, רוב המצוות חוזרות על מה שנמצאים כבר בחומשים הקודמים, אבל יש מעט מצוות שלא מופיעות בחומשים הקודמים, כגון ייבום, אף על פי שבדרך רמז יש לנו את יהודה ותמר, כבר שם מופיע שורש הייבום. עניין המוציא שם רע, העניין הוצאת שם רע, אז אמנם הוצאת שם רע על ארץ ישראל יש לנו גם בפרשת שלח, אבל הוצאת שם רע על בן אדם מופיע כאן בפרשת כי תצא. הנושא של גירושין באישה, אפשרות לגרש אישה, מופיע כאן בפרשה. ועדים זוממים וזולתם, הרמב"ן מונה ארבעה מצוות שמחודשות, והעניין של עדים זוממים. עדים זוממים אמנם לא קשור באופן ישיר לפרשה הזאת, זה למדנו פרשת שופטים, שם התורה כותבת שהמצוות האלה הם חזרה. המצווה הקודמת מדברת על עניין של עדים זוממים, ועשיתם לו כאשר זמם לעשות לאחיו. הרמב"ן לא מונה, אני מקריא מה הרמב"ן כותב, אני מקריא את הרמב"ן, אבל אני כותב מה הרמב"ן כותב, אני לא יכול להוסיף על דברי הרמב"ן. כל השאלות לרמב"ן, זה מה שהרמב"ן כותב, שאלות נוספות אל הרמב"ן, זה אני מקריא מה כותב הרמב"ן. אין לי רשות להוסיף על דברי הרמב"ן מאומה.
כמובן שאתה יכול להוסיף שילוח הכאן שלא נמצא, ויש הרבה מצוות שלא מופיעות, אבל אלה המצוות שהרמב"ן כותב. כל מה שהזכרת עכשיו הרמב"ן כותב במילה אחת, וזולתן. זהו, אז זה הרמב"ן כותב, הוא בחר את המצוות האלה. למה את אלה ולא את אחרות? אינני יודע, זה הרמב"ן. אנחנו רק רוצים להקדים הקדמה. בדברי המדרש רבה מופיע בפרשה ו' עוד ג', מביא המדרש פסוק בספר משלי, כי לוויית חן הם לראשך וענקים לגרגרותיך. אומר המדרש, לוויית חן הם לראשך, אמר רבי פנחס בר חמה, לכל מקום שתלך המצוות מלוות אותך. איפה שאתה הולך הקדוש ברוך הוא נתן לך מצוות. כי תבנה בית חדש ועשית מעקה לגגיך, אם עשית דלת המצוות מלוות אותך, שנאמר וכתבתם על מזוזות ביתך. אם לבשת כלים חדשים, הכוונה לבגדים חדשים, המצוות מלוות אותך, שנאמר לא תלבש שעטנז. אם הלכת לגלח, המצוות מלוות אותך, שנאמר לא תלבש שעטנז. אם הלכת לגלח, אומרת התורה, המצוות מלוות אותך, שנאמר לא תקיפו פאת ראשכם. ואם היה לך שדה והלכת לחרוש, המצוות מלוות אותך, שנאמר לא תחרוש בשור וחמור יחדיו. אם זרעת אותה, המצוות מלוות אותך, שנאמר לא תזרע כרמך כליים. אם קצרת, המצוות מלוות אותך, שנאמר כי תקצור צירך בשדה ושכחת עומר בשדה. אמר הקדוש ברוך הוא, אפילו לא היית עוסק בדבר אלא מהלך בדרך, אתה סתם הולך בדרך, לא שאתה עסוק באיזשהו דבר, המצוות מלוות אותך, שנאמר כי יקרא כאן ציפור לפניך בדרך. זאת אומרת, בכל פעולה שהאדם עושה, הקדוש ברוך הוא נתן לו מצווה. הדברים האלה, היסוד הזה מופיע פעם נוספת במדרש בפרשת שלח, ובמדבר הבא פרשה י"ז אות ה', זרע הקדוש ברוך הוא את התורה ואת המצוות להנחילם לישראל לחיי העולם הבא. הקדוש ברוך הוא נטע בתורה, כי בלשון הרד"ל הוא אומר, כמו שאדם זורע גרעין אחד ומזה יוצא גבעול ויש בו הרבה גרעינים, ככה הקדוש ברוך הוא זרע מצווה אחת שיש לה תועלת רבה, ולא הניח דבר בעולם שלא נתן בו מצווה לישראל. בכל פעולה שאדם עושה הוא מוקף במצוות. יצא לחרוש, לא תחרוש בשור וחמור. לזרוע, לא תזרע כרמך. לקצור, כי תקצור קציך. לש, ראשית הריסותיכם חלה. שחט, ונתן לכהן הזרוע לחיים והקיבה. כאן ציפור, שילוח הכאן. בחיה ובעופות, בכיסה ובאפר. נטע, והרתם עורלתו את פריו. קבר מת, לא תתגודדו. מגלח שיער, לא תקיפו. בנה בית ועשית מעקה, עשה דלת וכתבתם על מזוזות, נתכסה בטלית ועשו להם ציצית. בא המדרש וחוזר מעין אותם דברים שכתובים כאן בפרשה, מופיע שם בפרשה שלח על מצווה ציציס, שהקדוש ברוך הוא הקיף אותנו במצוות כמעט בכל רגע מרגעי החיים, בכל פעולה שהאדם עושה הקדוש ברוך הוא נתן לו מצוות. מה מונח כאן ביסוד הזה? מה התורה באה ונתנה לנו מצוות על כל צעד ושל? ישנו ספר שנקרא אור גדליה. את הספר הזה כתב הגאון רב גדליה שור, ראש ישיבת תורה ודעת בארצות הברית. בספר של אור גדליה הוא עומד על דברי הזוהר. הזוהר קורא למצוות תרי"ג עיתין שבדאורייתא. תרי"ג עיתין של התורה, פירוש הדבר, תרי"ג עצות שהתורה נתנה. למה? לקרב את האדם אל בורו. מטרת העצות האלה להביא לקרבת אלוקים. האמת היא שדברי הזוהר זה לשון הרמב״ם בסוף הלכות מורה, ממש הקטע האחרון בהלכות מורה. כותב הרמב״ם, ורוב דיני התורה אינם אלא עצות, מגדול העצה לתקן הדעות וליישר המעשים. המצוות יש להם מטרה אחת, כותב הרמב״ם, עצות, מגדול העצו ורב העליליו, לתקן הדעות וליישר את המעשים. זה מה שהקדוש ברוך הוא רצה, שניישר את דרכנו והדעת שלנו תהיה מכוונת להתחבר אל הבורא יתברך, וזה המצוות שנמצאות בפרשה. כותב הגאון רב גדליה שור, שבדרך כלל שבן אדם עסוק בענייני המסחר שלו, שאדם עסוק בפרנסתו, עסוק בחרישה או בקצירה או בדייש, שאדם עסוק במלאכתו, זה יכול להביא אותו לשכחת אלוקים. היות והוא עסוק, אולי הוא נמצא באמצע העסקים, הוא לפחות יכול, לפעמים הוא יכול לבוא לשכחת אלוקים, הוא שוכח מהקדוש ברוך הוא. כדי שלא ייווצר מצב שהאדם הזה יבוא לשכחת אלוקים, בא הקדוש ברוך הוא ונתן לו מצווה בכל רגע ורגע, כדי שלא יבוא לשכחה. הוא הולך לחרוש, הוא לוקח, הוא רותם למחרשה, הוא רותם שני שברים, הוא נזכר כי הקדוש ברוך הוא אמר לא תחרוש בשור וחמור יחדיו. הנה הקדוש ברוך הוא נמצא. הוא בא לזרוע, אתה זורע, אז תזכור שהקדוש ברוך הוא אמר לך לא תזרע כליים.
בכל פעולה כדי להביא אותך לא לשכוח לרגע אחד מהקדוש ברוך הוא, נתן לך הקדוש ברוך הוא ריבוי מצוות, שעל כל צעד ושעל שאתה עושה במהלך היום תזכור את הקדוש ברוך הוא. זה אותו דבר בחנות, שאדם שוקל, יש לך את האיסור של משקולות, רמאות במשקל, יש לך את האיסור של הונאה. על כל צעד ושעל שבן אדם נמצא בחנות, הוא יכול בכל פעולה לזכור את הקדוש ברוך הוא. כותב הגאון רבי גדליה שור, המדרש משתמש בפסוק בספר משלי, כי לוויית חנם לראשיך וענקים לגרגרותיך. מה הקשר בין הפסוק הזה לבין מה שכתוב כאן? הוא אומר לוויית זה מלשון חיבור, הפעם ילווה אישי אליי כי ילדתי לו שלושה בנים. ילווה, באים חז"ל ואומרים, על ידי קיום המצוות, המצוות מלוות אותך, מחברות אותך על הקדוש ברוך הוא. גם מצווה, כידוע לכולם, נקראת מצווה מלשון סבתא, האדם מתחבר אל הבורא יתברך. אומר הגאון רב גדליה שור, יש כאן נקודה נוספת, הקדוש ברוך הוא בכל שינוי שהאדם עושה, הקדוש ברוך הוא נתן לו מצווה. אדם קונה חליפה חדשה, נתן לו הקדוש ברוך הוא מצווה של כליים. אדם מסתפר ומשנה את הצורה שלו, נתן לו הקדוש ברוך הוא מצווה שלא תקיפו פאת ראשכם. אדם היה לו עד עכשיו שדה בור, הוא חורש, הוא משנה את המצב של הקרקע משדה בור, הולך לחרוש, נתן לו הקדוש ברוך הוא מצווה. הוא זורע, אתה משנה עכשיו את המצב של השדה, קיבלת מצווה נוספת. אתה קוצר, עד עכשיו היה לך כמות, אתה קוצר, נתן לך הקדוש ברוך הוא לקט שכחה או פאה. כל שינוי במצב שאדם עושה שלא יביא אותו לשכחת הבורא. אומר הגאון רב גדליה שור, זה לא רק שלא יביא אותו לשכחה, בכל פעולה שהאדם עושה יש לו יכולת לייחס את הדברים לעצמו. הוא בונה בית, אז הוא אומר, ברוך השם בניתי בית. בא הקדוש ברוך אומר, בנית בית, תזכור אותי שבנית את הבית, שלא תייחס את כוחי ועוצם ידי לבית שלך. אז תעשה מעקה, תזכור שאני ציוויתי. אתה עושה דלתות, תזכור שאני נתתי לך את הבית, תשים מזוזה. אתה הולך לקצור, שלא תחשוב, ברוך השם, זרעתי, הצלחתי. תזכור שמי שנתן לך את הגשם, ומי שהביא לך את הרוח, ומי שנתן לך את השמש, כל מה שנתנו לך זה הכל מהבורא יתברך. אז אתה קוצר, תזכור את העניים. בכל פעולה ופעולה רצה הקדוש ברוך הוא שיזכרו אותו, שלא יהיה מצב כזה שאדם ייחס לעצמו משהו. ביתר הרחבה זה מופיע בפרשת שבוע הבא, פרשת כי תבוא, בעניין הביקורים. דיברנו על זה כבר בעבר, אני רק לקחתי את הנקודה של פרשת השבוע לגבי הריבוי של המצוות שבה. בא המדרש תנחומה בפרשה ואומר יסוד נפלא, ובזה נסיים ונסגור את הנושא הזה. אומר התנחומה, פרשת כי תצא עוד בית, אמר רב עדה, 248 מצוות עשה יש בתורה כמניין רמח איברים שבאדם. המדרש הזה נמצא דווקא כאן בגלל שהפרשה הזאת יש בה הכי הרבה מצוות בכל התורה כולה. אומר המדרש, 248 מצוות עשה יש בתורה כמניין איבריו של האדם, ובכל יום ויום צועקות האיברים של האדם צועקים לו, עשה אותנו, תקיים איתנו את המצוות, שתחיה בזכותנו ותאריך ימים. האיברים שלו, כל עבר מכוון כנגד מצווה, צועקים האיברים על האדם, תעשה מצוות, מה שמחיה אותנו זה המצוות. 365 מצוות לא תעשה ישנם בתורה, כמניין ימות החמה. ובכל יום ויום שהחמה זורחת, עד שהחמה שוקעת, היא צועקת ואומרת לאדם, גוזרני עליך, במי שהגיע ימיך ליום הזה, מי הביא אותך לחיות עד היום הזה אם לא הקדוש ברוך הוא? אל תעבור בי את העבירה הזאת, ואל תכריע אותך ואת כל העולם לקו חובה. אומר המדרש, כל יום בבוקר ובערב צועק היום לאדם, תיזהר, הקדוש ברוך הוא הביא אותך לחיות את היום הזה, אל תבזבז את היום הזה לעבירות. כשאנחנו נמצאים ערב שבת השני של חודש אלול, כל אחד יודע אם בכל השנה כולה כמה אדם צריך לרוץ אחרי מצוות, בוודאי שמגיע ראש השנה שכל המצוות של האדם מונחות על כף המאזניים, וכל העושה מצווה אחת קונה לו פרקליט אחד. כמה אדם צריך לרוץ אחרי מצוות, הריבוי מצוות שבפרשה הזאת הרי צועק אלינו שכל אחד ירוץ ולחפש עוד ועוד מצוות. מילה אחת של תורה שקולה כנגד כל תרי"ג מצוות, כמה עוד משנה ועוד דף גמרא ועוד מדרש. כמה אדם יכול לזכות בזכויות של ריבוי תורה, לנצל כל רגע ועל אחת כמה וכמה בשבת
שכתוב בבן איש חי שזה פי אלף, על כל דקה משלמים פי אלף, אז כמה לנצל? מי הולך לישון בזמנים האלה כשאפשר להרוויח כל כך הרבה זכויות לקראת יום הדין הבא עלינו לטובה? אנחנו רוצים היום לעסוק במצווה, וברגע הראשון שתשמעו במה אנחנו הולכים לעסוק, תשאלו אותי, מה, לא מצאת עם משהו אחר להתעסק בערב ראש השנה, רק בזה? אז תכף אנחנו נראה שכל אבוידס חוידש אלול נמצאת במצווה הזאת. והמצווה הזאת, ברגע הראשון שנגיד אותה לכאורה, לא נבין מה הולך כאן, אבל בהמשך, לקראת סוף השיעור, נבין בדיוק למה אנחנו מתכוונים. יש גמורה בתחילת יבומס. הגמורה דנה האם דורשים סמוכים בתורה או לא. שהתורה מסמיכה מצווה למצווה, האם דורשים סמוכים או לא. אומרת הגמורה, רבי לזר אומר דורשים סמוכים מן התורה, מניין שנאמר סמוכים לעד לעולם, עשויים באמת וביושר. אומר רבי יוסף, אפילו מן דלא דריש סמוכים, במשנה תורה דריש. גם מי שלא סובר ולא דורש סמוכים, כגון רבי יהודה שלא דורש סמוכים, אבל הוא מודה שבספר דברים דורשים סמוכים. אם בספר דברים דורשים סמוכים, זאת אומרת כל מצווה שמופיעה כאן בפרשת כי תצא, צריך לבדוק למה היא נסמכה לחברתה. אנחנו רוצים לקרוא כאן פרשה בתורה בפרק חפי פסוק א', רק להקדים לה את הפסוקים שנמצאים קודם. התורה עוסקת במצוות שכחת עומר בשדה. פרק חד פסוק י' כי תקצור קצירך בשדך ושכחת עומר בשדה, לא תשוב לקחתו. לגר, ליתום ואלמנה יהיה, למען יברכך השם אלוקיך בכל מעשה ידיך. זה מצוות שכחת עומר. זה בעצם חזרה על פסוקים שכבר נאמרו בפרשת אמור, פסוקים שקשורים לראש השנה, אבל לא נעסוק בזה עכשיו. מצוות לקט שכחה ובשפעה קשורה באופן ישיר לראש השנה. יש על זה משכוך, יש על זה מדרש, אולי נעסוק בזה בעזרת השם בשבוע הבא, אבל זה מה שכתוב כאן בפסוק. למה זה נשמח? זה נשמח למצוות פרץ ועוללות. כי תחבוט זיתך לא תפאר אחריך, לגר, ליתום ואלמנה יהיה. כמו שיש מצוות שכחה ופאה לגבי חיטים שאתה יש לך אותם בקרקע, יש שכחה ופאה גם באילנות. אומרת התורה, כי תחבוט זיתך לא תפאר אחריך, לא תתעל את התפארת של העץ. הווה אומר, מכאן שמניחים פאה באילן. מביא כאן רשי את דברי חז"ל. אחריך, אומר רשי, זו שכחה. כי תבצור כרמך לא תעולל אחריך. כאן אתה צריך להשאיר את העוללות שבכרם. מה זה עוללות? רשי מסביר, משנה במסכת פאה. אלה דברי חז"ל. אז יש לך גם הסמיכות של אחד לשני, מובן טוב מאוד. המצווה הקודמת עוסקת בשכחת עומר בשדה לגבי תבועה, כאן התורה מדברת בפרת ועוללות, בזיתים ובכרם. מסיימת התורה, וזכרת כי עבד היית בארץ מצרים, על כן אנוכי מצווך לעשות את הדבר הזה. היות והיית עבד, לכן אני מצווה עליך את מצוות לגר, ליתום ולאלמנה יהיה. המצווה הבאה, שלושה פסוקים שהתורה עוסקת במצוות מלכות. מלכות, כי יהיה ריב בין האנשים, וניגשו אל המשפט ושפטום, והצדיקו את הצדיק והרשיעו את הרשע. והיה עם בין הכות הרשע והפילו השופט והיכהו לפניו כדי רשעתו במספר 40 יקנו לו יוסיף בן יוסיף להכותו על אלה מכה רבה ונקלע אחיך לעיניך. כאן יש לך שוב מצווה של מלכות, תכף נדבר על זה. אדם שעבר עליו שיש בו מעשה בתורה לוקע 40, זה לא 40, זה 40 חסר אחת, 39, זה מה שהוא לוקע. מיד לאחר מכן המצווה הבאה, לא תחסום שור בדישו. אם אתה דורש סמוכים, מה הקשר בין מלכות לבין לא תחסום שור בדישו? שני לימודים שחז"ל לומדים. כל עניין המלכות זה רק בלב שיש בו מעשה, כמו בלא תחסום שור בדישו זה לב שיש בו מעשה, לא לוקים אלא בלב שיש בו מעשה. לב שאין בו מעשה לא לוקים עליו. לימוד נוסף שלומדים חז"ל, כשאומר להלכות במה מלכים, אם נשמחה לא תחסום שור בדישו למלכות, תלמדך שהרצועה שמלכים בו צריך להיות רצועה שעשויה מאור של שור. לכן נשמחה הפרשה הזאת לפרשת המלכות. חמור גם, זה תכף אנחנו נראה, חמור, אבל זה לא העיקר, העיקר הוא שור. רק מצרפים אליו עוד שני רצועות של חמור, כמו שהגמרא מביאה שם בחב ג' דרש ההוא גלילה, תכף אנחנו נראה. אבל זה מה שכתוב כאן בגמרא.
זה מה שכתוב כאן בתורה. כל אחד שקורא את זה מבין למה נשמח לא תחסום שור בדישו למלכות. אבל מה הקשר שישנו בין עניין של פרט או לילות ושכחה, מה הקשר לזה לגבי מלכות? אם כל אחד, גם רבי יהודה שלא דורש סמוכים, דורש במשנה תורה סמוכים, מה הקשר שיש לך בין פרט או לילות ושכחה לעניין המלכות? זה שאלה שמתבקשת, שאלה זאת נמצאת ברוקח, ובשורה אחת הוא מזכיר את זה, והוא שואל מה העניין הסמיכות של הפרשייה הזאת לפרשייה הבאה. אנחנו רוצים קצת להיכנס לנושא של המלכות, וקודם כל לומר מה כתוב בדברי חז"ל. חז"ל במסכת מכות מסבירים את שלושת הפסוקים האלה, ולא ניכנס עכשיו לכל ההסברים איך זה נכנס כאן בתוך המילים. מי שירצה יעיין בתחילת מסכת מכות, ברמב"ן כאן בפרשה הוא מסביר את זה בקיצור בתמצית. יסוד מה שכתוב כאן בתורה מדבר באדם, שהתורה כותבת בפרשת שופטים, בפרשת שבוע שעבר, שאדם שרצה להעיד עדות שקר על החבר שלו, ובאו עדים והזימו את העדות, אומרת התורה, ועשיתם לו כאשר זמם לעשות לאחיו. דנה הגמרא לגבי אדם שנתן עדות על חברו, הוא נתן עדות על חברו, אבל העדות שהוא נתן על חברו אי אפשר להעניש את העד שזומם באותו עונש. למשל, הוא הועיד בכהן שלקח גרושה, וממילא הבנים שלו יש לדין של חללים. אותו אדם שהעיד בעדות העדות שקר, הוא ישראל, אתה לא יכול להפוך את הילדים שלו לחללים. אז מה עושים איתו? אומרת התורה, האדם הזה מקבל מלכות. דרך אגב, רבנו בחיה לומד מהפסוק הזה מכה רבה, מה שכתוב כאן בפסוק השני. אומרת התורה, הפסוק השלישי, 40 יקנו לא יוסיף, אין יוסיף להכותו על אלה מכה רבה. כותב רבנו בחיה, מלכות נוטים על 207 מצוות לא תעשה. יש 365 מצוות לא תעשה, רק על 207 מתוכם מלכים. שנאמר מכה רבה, רבה בגימטריה 207, רק על 207 מצוות לוקים מי שעובר על מצוות לא תעשה. בא החינוך ומבאר את המצווה. החינוך נמצא במצווה תף קוף צדיק דלת. משורשי המצווה, לפי שישראל נקראים בנה של מקום, ורצה הקדוש ברוך הוא ליסרם על העבירות, כדי שישובו אליו ויזכו באחרונה בעולם שכולו טוב, כדי שאדם לא יגיע לעולם האמת כשיש עליו כל כך הרבה עוונות, אמר הקדוש ברוך הוא, בוא ניתן לו כאן את העונשים ונפדה אותו, כעניין שכתוב יסר בנך כי יש תקווה ולהמיתו אל תישא נפשך. אומר החינוך, מה הקדוש ברוך הוא ואמר להעניש את הבן אדם כדי שחס וחלילה לא יקבל את העונש בעולם הבא. כותב החינוך, וצוותה התורה להקותו ב-40, ואף על פי שצוותה התורה להקותו ב-40 אין מכים אותו אלא לאחר שעומדים המחויב מלכות שלא ימות מהחמת המכות. מביאים רופא שבודק אותו ואומר כמה הוא יכול ללכות. האם הוא יכול ללכות כל ה-39? אם הרופא אומר 30, כמה שהרופא אומר, על פי זה נותנים את המלכות. החידו בספרו דבש לפי עומד על העניין של חודש אלול. מופיע בחידו דבש לפי אות א' ערך אלול אות י' ב', עומד החידו על דברי המדרש שהרמב"ן מביא אותו כאן בפרשה. הרמב"ן שואל, למה כשהקדוש ברוך הוא ציווה לתת מלכות הוא ציווה דווקא 40? למה לא 36? למה לא 42 כנגד שמן ב'? מה זה? 40, למה 40? אם הקדוש ברוך הוא אמר 40 צריכה להיות סיבה. מביא הרמב"ן דברי מדרש מקורו בתנחומה בפרשת במדבר עוד חבט. אומר המדרש, האדם נברא ל-40 יום, התורה ניתנה ל-40 יום, האדם שנברא ב-40 יום ועבר על התורה שנתנה ל-40 יום מלכה ב-40. זה דברי הרמב"ן מקורם בתנחומה. כותב החידו לאחר שהוא מביא את דברי המדרש שמופיע במדבר הבא וגם במדרש תנחומה, וכותב כך, חודש אלול, על דרך זה טוב לעשות 40 ימי תשובה. קדוש ברוך הוא נתן לנו 40 יום לתשובה, מראש חודש אלול ועד יום הכיפורים.
למה הקדוש ברוך הוא נתן 40? אז כולנו אומרים שזה ימי רצון שמשה רבינו עלה למרום במשך 40 יום, לכן ייתנו לנו 40 ימי רצון כפי שמביא החיודו. כותב אחידו, 40 ימי תשובה כנגד 40 יום שניתנה תורה ו-40 יום של יצירת עבד ו-40 ימי מלכות. 40 המלכות כנגד 40 יום של יצירת הולד ו-40 יום שניתנה תורה ו-40 מלכות, כנגד זה ניתנו לנו 40 ימי רצון. כל אחד שקורא את זה שואל את עצמו, נו, 40 יום של יצירת הולד מובן, 40 יום של מתן תורה מובן, מה הקשר בין המלכות לבין עניין התשובה? כדי להבין את יסודם של דברים אני רוצה להביא הלכה בשולחון ערוך, שמשום מה מחלק מעם ישראל נעקרה המצווה הזאת. אינני יודע להגיד מה הסיבה שהיא נעקרה, צריך לברר את שורשה, אבל הלוכה שנפסקה בשולחון ערוך, הרמו לא חולק על זה, הרמו מביא לזה עוד מקורות חוץ ממה שמביא הבית יוסף, זה כך כתוב, אני מקריא שולחון ערוך סימן תפרי זין עוד וב, סדר הבידוי במנחה של ערב יום הכיפורים. כותב מרן הבית יוסף, כל הקהל לוקים מלכות 40 אחר תפילת המנחה. כולם מקבלים מלכות אחרי מנחה של ערב יום כיפר. שמתוך כך ייתן על ליבו לשוב מעבירות שבידו. עד כאן דברי הבית יוסף. לוקים מקבלים מלכות בערב יום כיפור. מוסיף הרמו, ונוהגים שהנלקה אומר בידויים בשעה שנלקה. הוא אומר אשמנו בגדנו. והמלכה אומר והוא רחום יכפר עוון ג' פעמים. כבכל פסוק של והוא רחום יש 13 תיבות, ואז הוא אומר את זה שלוש, הוא אומר את הפסוק שלוש פעמים, יש לך בדיוק 39. והוא רחום יכפר עוון ולא ישחית. ככה עושים על כל צד, שני צדדים של הגב וחלק בחלק התחתון, אלה שלוש פעמים כל פעם. ממשיך ואומר הרמו, ונוהגים ללקוט ברצועה כלשהי, דיינו רק לזיכרון, אבל ייקח רצועה של עגל, זה עדיף, שנאמר ידע שור קונהו, והנלקה לא יעמוד ולא ישב, רק מוטה. זה שמקבל את המלכות לא יעמוד ולא ישב, רק יהיה מוטה, פניו לצפון ואחוריו לדרום. עד כאן דברי הרמו, מביא את זה מן המהריל. ממשיך הרמו ואומר, יום הכיפורים אינו מחפר אלא על השבים המאמינים בכפרתו, אבל המבעט בו ומחשב בליבו מה יועיל לי יום הכיפורים אינו מחפר. עד כאן דברי הרמו בשולחון ערוך בסדר הבידוי של ערב יום הכיפורים. הגאון מווילנה שם על המקום מביא את כל המקורות של המלכס בערב יום הכיפורים מדיני המלכות שכתובים בתורה בפרשת כי תצא. שקראתי את ההלכה הזו שאלתי את עצמי שאלה, הפעולה האחרונה שאנחנו עושים בערב יום הכיפורים זה קבלת מלכות. כפרות עושים כל השבוע, כפרות כל אחד במנהג שלו, מי בתרנגול, מי בדג, מי בכסף. אז כסף אתה יכול לעשות ממש לפני כניסת החג, אבל כשעושים כפרות לתרנגולים אז ודאי שעושים את זה במהלך השבוע. מה קרה שאת המלכות האלה לוקים ממש ערב כניסת יום הכיפורים, לאחר תפילת המנחה, אחרי שאתה אומר את ההלכת, גמרת את ההלכת, הדבר האחרון שאתה עושה לפני שהולכים לסעודה מפסקת והולכים לכל נדרי, הפעולה האחרונה זה מלכס. מה מונח בזה? מה כתוב כאן? מה שולחון ערוך רוצה? מה? ולכן מה? אבל אתה יכול לעשות את זה יומיים קודם, תחנק תחנק, אבל אתה יכול לעשות את זה יומיים קודם. מה, למה אתה לעשות את זה רגע לפני זה? הסעודה היא אחרי זה, הסעודה לא לפני זה. אז למה אתה לא עושה כפרות ברגע האחרון? תהיה עוד יותר נקי, שהתרנגול ייקח את זה ליום כיפר. אז נכון, הדבר הזה הוא פלא, אבל זה מה שכתוב. טוב, אני אומר לכם, לכתחילה, לכאורה, כשלמדתי בימי נאוריי באשדוד, בכל בית מרחץ, בכל מקווה, נהגו ללקוט. כל מקווה, איפה שבאת מהבוקר, היו מלכים. משום מה, כאן בבני ברק, לא נוהגים את זה. פה ושם בכמה בתי כנסיות בודדים נוהגים את זה, בכמה בתי כנסיות בודדים, בעיקר אצל בני עדות המזרח. בעיקר אצל האשכנזים זה כמעט לא נהוג, כמעט, אני אומר בהסתייגות, בגלל שמדומני שפעם ראיתי תמונה
שנותנים מלכות לגאון רב שלמה זלמן אוירבך. כמדומני שראיתי פעם תמונה כזאת, ראיתי שהוא מקבל מלכות, הוא עומד כפוף בבית הכנסת בשערי חסד, ומישהו נותן לו מלכות. אני לא זוכר, רב שולה נותן לו, נכון? אני לא הייתי בטוח, לכן הסתייקתי. ראיתי תמונה כזאת. ואם ראיתי תמונה כזאת, פירוש דבר שבירושלים הקפידו על זה. אתמול אמר לי יהודי שגר בטבריה, שגם בטבריה מקפידים, הטבריאנים גם מקפידים מאוד. אני מדבר על האשכנזים, שבני עדות המזרח, אני חושב שרובם נוהגים את המלכות. טוב, לכאורה נשאלת השאלה, אם אנחנו רואים שהמלכות האלה באות בערב יום כיפור, והיא המסיימת את עבודת הימים הנוראים לפני יום כיפר, ואם אתה רואה שכותב לך מרן החידה בספרות דבש לפי, ש-40 ימי הרצון הם כנגד 40 ימים של יצירת הוולד, ו-40 ימים של נתינת התורה למשה, ו-40 המלכות, אנחנו רוצים להבין מה הקשר בין המלכות לבין העניין של עבודת הימים האלה. אז בואו נתחיל בעזרת השם שלב אחרי שלב, עד שנגיע לנקודה שבה אנחנו רוצים לעסוק. כיצד היו מלכים את האדם? שואלת המשנה במסכת מכות דף כ"ב עמוד ב'. קופץ שתי ידיו על העמוד הילך והילך, וחזן הכנסת אוחז בבגדיו, אם נקראו נקראו, אם נפרמו נפרמו. הוא היה עומד על סטנד, הסטנד הזה היה בגובה של בערך 1.20 מטר, שתי אמות. הוא היה צריך להיות כפוף כדי, והיה קורע לו את הבגדים כדי לחשוף גם את החלק הקדמי וגם את החלק האחורי. זה לא כמו שהיום נותנים מלכות, שכל המלכות הם החלק האחורי. כשהיו מלכים בבית הדין, היו מלכים 13 מלפניו ו-26 מאחוריו. אז מלפניו איפה נותנים? על הבטן או מול החזה? יש מחלוקת במפורשים. בכל אופן, הוא היה לוקח 13 לפניו ו-26 לאחוריו. זה סדר המלכות. מדוע? מה הסדר? מדוע 13 לפניו ו-26 לאחוריו? כותב הקליו קורקן בפרשת השבוע, הוא כנגד המשנה שבה מסיים האדם את חייו. הקביה בן מהללל אומר, הסתכל בשלושה דברים, בין אתה בא לידי עבירה, דע מאין באת ולאן אתה הולך, ולפני מי אתה עתיד דין לחשבון. כנגד מאין באת, כותב הקליוקור, מקים אותו מלפנה 13. לאן אתה הולך ולפני מי אתה עתיד דין לחשבון, זה במצב שכבר הוא נמצא על הגב, כשהוא הולך לשכב שם עד ביאת המשיח, השם מלכים אותו 26 מאחוריו, כנגד לאן אתה הולך ולפני מי אתה עתיד ייתן דין וחשבון. זה החלוקה של 13, למרות שהלימוד הוא בגמרא, כתוב צריכים להלקות אותו לפניו, כך כתוב בפסוק, והיכהו לפניו, דורשים חז"ל, 13 מהם צריכים להיות לפניו ו-26 לאחריו. אומרת המשנה, וכשמלקים אותו, אותו חזן עומד על אבן יותר גבוה ממנו, והוא מלקה אותו ברצועה של עגל כפולה 1:2 ו-2:4, ושני רצועות של חמור עולות ויורדות בה. לוקחים רצועה, כופלים אותה לשניים וחותכים אותה באמצע, זה הופך להיות 4 רצועות. כל רצועה צריכה להיות רוחבה טפח, ובתוך הרצועות החיצוניות מכניסים שם רצועות של חמור. מה השילוב הזה של שור וחמור? אומרת הגמרא, דרש עליו גלילה על עדר הפחיזה, לקיים מה שנאמר, ידע שור קונהו וחמור אבוס בעליו. האדם הזה שעבר עבירה הוא יותר גרוע משור ויותר גרוע מחמור, כי אם החמור לפחות מכיר איפה הוא מקבל אוכל, השור גם מכיר את האדון שלו. זה שעבר עבירה לא מכיר לא את האדון שלו ולא את מי שנותן לו לאכול. לכן הוא לוקה ב4 רצועות של עגל ו2 של חמור. למה זה 2 של חמור? אני לא רוצה להיכנס לתוך העניין, מי שירצה יערה ברים מילוניל ובערוך לנר. כיוון שישנם שני דיברות, שני מילים שעם ישראל קיבל את התוירו, נייסה ונשמה. ברגע שהחומריות של האדם משכה אותו לעבור עבירה, אז הוא הפך להיות חומרי, והחומריות הזאת משכה אותו לעבירה, לעבור על נייסה ונשמה. כנגד זה שהוא עבר על נייסה ונשמה, הוא לוקה בשני רצועות. לכן יש 2 של חמור ו2 של עגל. אבל בעגל, בשור, יש מעלה נוספת. שור יודע גם את קונהו וגם את אבוס בעליו. החמור יודע רק את אבוס בעליו, את הקונהו הוא לא מכיר. אז כנגד השור שהוא מכיר בשני דברים, ועבר, האדם עבר גם הזה וגם הזה, לכן כופלים את הרצועות של העגל בשניים. כך מסביר הרי מילוניל וכך מופיע ברוך לנר. לאחר ההקדמה הזאת, רק עוד נקודה אחת. כשמלכים אותו, אומר ראש בית הדין 4 פסוקים. הוא פותח בפסוק אחד שיש בו 20 תיבות, שהמרשו אומר שאין זה מסדר ההקעה, זה רק ההקדמה לפני ההקעה.
אם לא תשמור לעשות את כל דברי התורה הכתובים בספר הזה, להירא את השם הנכבד והנורא הזה, את השם אלוקיך. הפסוק הזה מופיע פרשת שבוע הבא, פרשת כי תבוא. וכאן הוא אומר שלושה פסוקים שבכל אחד מהם יש 13 תיבות. ויפלא השם את מכותיך ואת מכות זרעיך, מכות גדולות ונאמנות וחלאים רעים ונאמנים. הפסוק הבא, ושמרתם את דברי הברית הזאת ועשיתם אותם למען תשכילו את כל אשר תעשון. אז יש לך כבר פסוק שני. והפסוק השלישי, וחותם, והוא רחום יחפר אבון ולא ישחית, דרבה לשיבה פה ולא יאיר כל חמתו. אלה שלושת הפסוקים שבכל אחד מהם יש 13 תיבות. אנחנו אומרים בהלקאה שמלקוים בערב יום כיפר, חוזרים רק על הפסוק של והוא רחום. עוד נקודה מעניינת שקשורה אלינו, אנחנו את תפילת ערבית פותחים בפסוק והוא רחום יחפר אבון. נשאלת השאלה, למה פותחים בזה? כבר שואלים, הטור עומד על זה, השיבוי ללקט עומד על זה, למה פותחים בבור רחום? למה אתה לא מתחיל שחיס והוא רחום לפני מטובו? למה לא לפני מנחה והוא רחום? למה דווקא במעריב? יש שלוש תשובות בדבר. כן? טוב. חידוש. הבלדים אומרים והוא רחום גם במנחה? טוב. בכל אופן, מה שכתוב בשולחן ערוך, מה שמביא השיבוי ללקט, מה שכתוב באור החיים, סימן ריש למד זין, שלוש סיבות. א', בגלל שבשחר ובמנחה יש קורבן תלמיד של שחר ותלמיד של בן ארבעים, לכן לא צריך והוא רחום, כי הקורבן מכפר. בערבית אין, לכן יש והוא רחום. תירוץ נוסף כתוב, היות ובערב יש שלושה מלאכי חבלה, אחד קוראים לו אף, אחד קוראים לו חימה ואחד קוראים לו משחית, ושלושתם מוגנים בני האדם על ידי הפסוק הזה. זה מה שאמר, והוא רחום יחפר אבון ולא ישחית כנגד משחית, והרבה להשיב אפו כנגד אף ולא ירקחמתו כנגד חימה, שלושת המלאכים שמזיקים בלילה. יכול להיות שאצל הבלדים מזיקים גם ביום, אני לא יודע. בכל אופן, זה מה שכתוב כאן. הדבר השלישי, שזה מה שקשור אלינו, כותב השיבוי להלקת, ובשם רבנו שלוימה זכר צדיק לברוכת, מצאתי על שהיו החוטים נוהגים ללקוט בין מנחה לערבית, זמן המלכות שהיה בית הדין מלכה היה בין מלכה למעריב, ומיד לאחר שלקה מבקשים אנו עליו רחמים וסליחה. אז זה מה שאומרים והוא רחום יחפר אבון, לחפר על הלוקים, לבקש עליהם סליחה שהקדוש ברוך הוא יסלח להם. עד כאן דברי השיבוי ללקט והטור. לפני שנגיע אל הנקודה המוסרית שבעניין, עוד רעיון אחד. יש מחלוקת בין הרמב״ם לבין הראש, האם כשהתוירו אמרה 40, התוירו אמרה 40 רק באו חכמים והורידו אחד, או שכשהתוירו אמרה 40 התכוונה 39? למה נפקא מינה? הרמב״ם פוסק שכשהתוירו אמרה 40 התכוונה ל-40, רק באו חכמים והורידו אחד. הראש כותב לא, כשהתוירו אמרה 40 התכוונה ל-39. לכאורה גם הרמב״ם לא חולק על זה שאומנם 39 הוא המספר. למה? כי הרי אמרו חז"ל שבשעה שלוקים חייבים לשלש את המלכות. חייב אדם לקבל מלכות בשילוש. זאת אומרת, שאם הרופא אומר שהוא יכול ללקוט רק 20 מלכות, לא מלכים אותו 20, אומרת הגמרא. כמה מלכים אותו? 18. כי כל מכות חייבים להיות משולשים. אם כל מכה חייב להיות משולשת, אתה לא יכול לתת לו 20, כי 20 לא מגיע לשילוש. אז אם התורה אומרת 40 והתורה אומרת לשלש את המלכות, אז אתה לא יכול לשלש ב-40. אם אתה צריך לשלש אותם גם, אז זה יכול להיות 39. אלא למה התורה כותבת 40? על זה יש דיון הלכתי, למה התורה לא כתבה 39? למה התורה כותבת 40 ואתה צריך להבין שזה שילוש? תכתוב התורה ישר 39. אומר הרמב״ם, אם התורה כותבת 40, למה זה נפקא מינה? אם הרופא בדק אותו ואמר שהוא יכול ללקוט 40, הוא בריא כשמשון הגיבור, יכול ללקוט 40, אותו בן אדם שילקה אותו חזן הכנסת נתן לו בטעות 40 מלכות, ספרו ואמרו את הפסוקים, הוא לא שם לב, הכניס עוד אחד, ואותו בן אדם שילקו אותו מת במכה 40. מה הדין אז? האם הוא הרג אותו בשויגג והוא צריך לגלות לעיר מקלט או לא? הרמב״ם אומר הוא לא גולה, כי התוירו אמרה 40, רק היא אמרה שילוש, במקרה ויוסיף, פן יוסיף להקותו. אם אוסיף להקותו הוא לא עבר, כי התורה אמרה 40, אז הוא לא גולה לעיר מקלט. שאר הראשונים סוברים לא ככה, התורה אמרה 39.
הבעל אם הוא בא ואוסיף עוד אחד הוא גולה לעיר מקלט. אנחנו רוצים קצת להיכנס לדברי המדרש בפרשת במדבור. המדרש אומר שהאדם לוקה כי הוא עבר על התורה שניתנה ל-40, הוא נוצר ל-40 ולכן ילקה ב-40. שואל החתם סופר, אם האדם נוצר ל-40 והתורה ניתנה ל-40, אז למה הוא לוקה 39? אם אתה מביא את כל התמים במדרש שהכל זה 40, אז למה הוא לוקה 39? שילקה 40. אומר החסן סופר, גם אם הוא נוצר ל-40 וגם מהתורה ניתנה ל-40, שניהם זה 39. למה? כי האדם, הוא אומר, ברגע שהוא נברא זה לא 40 יום מלאים, כי את היום הראשון לא מחשבים כיום מלא, אז גם בבריאת האדם זה 39. גם אצל מוישה רבינו אומר, ביום האחרון שניתנה לו תורה הקדוש ברוך הוא כתב את הלוחות. היות והקדוש ברוך הוא כתב את הלוחות, זה לא היה יום שלם בעסק התוירו, כי כתיבת תורה לא נחשבת כלימוד אלא כהירור, כמו שכותב המוגן אברום לעניין ברכת התוירו, והירור לב כדיבור דמי, לכן לא צריך הלקאה כנגד יום הארבעים. דברי החתם סופר כאן בפרשה. נלך עוד רעיון שכתבו בכמה מפרשים. היות וכתוב בתורה והיה עם בין הכות הרשע, כותב בעל הטור עם בין מלשון בינה, אמרה תורה כדי לתת מלכות צריך התבוננות. אומר בעל הטור, מה התבוננות? אם האדם יכול לקבל 40 או לא. אומרים המפרשים, אם אתה רואה שהאדם הזה עבר על אווירה, סימן שאין בו בינה. אומרת המשנה, מתי בן אדם מקבל בינה? אומרת המשנה בעובס, בין 40 לבינה. אם אתה רואה שהוא עבר על אווירה, אז חסר לו בינה, אז הוא רק 39. אם היה לו בינה, הוא לא מגיע ל-40, אז לכן אמר כשהוא מקבל זה רק 39. יש אומרים שהסיבה שהוא לוקה 39 זה מה שבכל מקום במלכס כתוב אחיך, אחיך בגימטריה 39, אז אם אחיך בגימטריה 39 לכן הוא לוקה 39 מלכות. בא רבנו בחיי בפרשה ומביא ארבע סיבות למה לוקים 39. הסיבה הראשונה, הוא כותב, שמלכות באים לבדות את האדם ממוות. האדם היה בעצם צריך לקבל עונש מוות, זה מגמור המפורשת מסכת מגילה, כל חייבי קריטות שלקו נפטרים מידי קריטותם. אז בעצם האדם חייב מיתה, באה התורה ופדתה את המוות שלו ב-39 מכות. אז 39 מכות זה מכות חשמל כדי להחזיר אותו לחיים, בעצם יש לו דין של קריסס, הוא צריך למות. באה התורה ואמרה תיתן לו מכות חשמל ותחזיר אותו לחיים. אומר רבנו בחיי, איך מחזירים לחיים? כתוב בחז"ל שאדם עתיד להחיות בתחייה סמייסים, בטל של תחייה. טל של תחייה זה 39. אז אם אתה נותן לו 39 מלכות, אתה מחזיר אותו לטל של תחייה. רעיון ראשון של רבנו בחיי. רעיון שני של רבנו בחיי, תמיד נותנים עונש כפול מהגיל שאדם מתחייב בעבירה. היות ובן אדם מתחייב בעבירות מגיל 13, אז נותנים פי 3 מהגיל שהוא מתחייב בו, לכן מלכים אותו ב-39. אומר רבנו בחיי, בשמיים שמענישים רק מגיל 20, שם נותנים שיטין פולסא דנורא. לכן מופיע בכמה וכמה גמרות שמלאכים לקו בשיטין פולסא דנורא. יש מרא בו מציע דפי ה, שבשעה של יאון אבי גילה לרבי שרב חייא יכול להביא את המשיח, רב חייא ובניו יכולים להביא את המשיח, שאל הקדוש ברוך הוא מגילה את הסוד הזה, אמרו אליהו הנובי ילקו בשיטין פולסא דנורא. יש מרא בחגיגה, אומרת הגמרא, שהמלאך שנקרא מתת, ממתת ריש ובנון, ראה אותו אלישע בן אבויה כשהוא יושב וכותב זכויותיהם של ישראל, אמר הקדוש ברוך הוא להלקות אותו בשיטין פולסא דנורא. יש גמרא במסכת יומה בדף עין זין, אומרת הגמרא שהקדוש ברוך הוא אמר למיכאל המלאך לקחת גחלים ולזרוק על ירושלים, והוא אמר לכרוב לקחת את הגבי לו גחלים, וזה הצטננו בינתיים הגחלים, אמר הקדוש ברוך הוא לתת לו שיטין פולסא דנורא. אומר רבנו בחיי, למה זה 60 ולא 39? היות ובשמיים מלכים, בשמיים מענישים רק מגיל 20, אז זה פי 3 מהגיל שבו מענישים. בסיום דבריו כותב רבנו בחיי תירוץ נוסף, ובו אנחנו רוצים קצת להרחיב. האדם נברא ל-40 והתורה ניתנה ל-40, והאדם הראשון כשחטא קיבל עונשי 40.
איפה האדם הראשון קיבל עונשי 40? אדם קיבל 10, חווה קיבלה 10, הנחש קיבל 10 והאדמה קיבלה 10. כשאדם חטא הוא קיבל 40 מלכות. זה לשון חז"ל, 40 עונשים, זה לשון חז"ל, מופיע במדבור, בבית תנחומי, באות חד ג'. אומר המדרש, האדם הזה נוצר ל-40 ועבר על התורה שניתנה למשה ל-40, ילקה 40 ויצא ידי עונשו. וכך אתה מוצא באדם הראשון שנסתבע ואמר לו, מת הדע טוב הרע לא תאכל ונתחייב מיתה, ולקה העולם ב-40 עונשים, 10 לאדם, 10 לחווה, 10 לנחש ו-10 לאדמה. לכן כיוון שעבר אדם על אחת מן העבירות לוקה 40. ממשיך המדרש ואומר, ולאחר שנהרג צלופחד עמד משה בתפילה ואמר, ריבונו של עולם, אם יחטא האדם כך יהיה נשקל? אם כך היו ישראל מתקלים? אמר להם הקדוש ברוך הוא למשה רבינו, ילקו 40 ויצאו ידי כריתתם. יוצא שמלכות 40 פודים את האדם מקורס. אז למה 40? כי אדם הראשון בעונש הראשון שלו קיבל 40. בא הרדל במקום ואומר, ובציוני כוסב לא 40 אלא 39. כך מביא הרדל, שהמדרש אומר 40, אבל זה טעות. הבירקד רב לזר מביא גם 40, אבל זה טעות, הכוונה ל-39. למה 39? פשוט מאוד, המדרש וגם פירקד רב לזר כותב כך, כיוון שחטא האדם הראשון נענש 9 ומוות, חווה 9 ומוות, נחש 9 ומוות, באדמה אין מוות. אם באדמה אין מוות אז זה רק 9, לכן מופיע 30, 10, 10, 10, ותנחה זה 9. אומר הציון, מופיע בזוהר, בפתח בתמן, בראשית תמן, שם מופיע, זה המקור של זה, זה זוהר. אומר לנו הפרק רב לזר, זה הפרק רב לזר בפרק י"ד, מי שרוצה לעיין כל עונש, מי קיבל, מה אדם, מה חווה, מה נחש, יסתכל בפרק רב לזר פרק י"ד. בא בר מוישה מאושרוב ועומד על העניין הזה שהיה, שנאמר והיה עם בין הכות הרשע. מה זה הבין? למה צריך בזה בינה? אומר בעל הטור, אם צריך להתבונן אם האדם יש לו יכולת לקבל או אין לו יכולת לקבל. מעניין, דבר מאוד מעניין, שהבעל הטור עם על בין מביא שלוש מקומות שנקרא בין, בין הכות הרשע, בין הכות הרשע. הוא מביא עוד פסוק אחד על המילה בין, דרך נראה את זה בפנים. כותב בעל הטורים, בין שלוש מקומות יש בין, בין הכות הרשע, דברי אגור בן יקה, שם גם כן מופיע בין, וכן יהושע בן נון, שלוש מקומות שמופיע בין. מעניין שמוישה מאושרוב, הבאר משה מאושרוב, מוסיף עוד אחד, שבשעה שיונה היה לו צער על הקיקיון, כתוב שם, הוא בין יום אחד היה, הוא בין יום אחד הלך. הוא שואל, ואיתה, ולמה בעל הטורים לא מביא את זה? יש עוד בין אחד. בקיצור, אז הוא שולח אותו לעוד בין אחד שבעל הטורים דילג. כך שואל הבר מוישה מאושרו. בכל אופן אומר הבר מוישה מאושרו, למה נאמר בין? למה צריך בינה? אז בעל הטורים כותב, צריך בינה כדי להתבונן מי יכול לקבל מלכות ומי לא. אומר לנו מה הבר מוישה מאושרו, צריך בינה כדי להבין למה מקבלים 40 מלכות. בואו ראה מדעית בזויר, בתיקון זויר פרקי עמוד א', שכל תקנת חזה ללקוט למתת הוא כנגד למתת כללות שנתקללו אדם, חווה, נחש ואדמה. וזה לשוין הזויר, וכאן נכנסים לנושא חדש, ארבעים מלוכוי שבס חוסר אחת. בשבת יש גם 40 מלאכות חסר אחת, אינו לקבל ארבעים מלכס חוסר אחת. אתה יודע למה במלאכות שבת יש 40 חסר אחת? כי במלכות יש 40 חסר אחת. ולמה במלכות יש 40 חסר אחת? כיוון שאדם הראשון לקה ב-40 חסר אחת. בא זויר ומחבר עכשיו דבר חדש, מלאכות שבת 40 חסר אחת, יש לך מלכות 40 חסר אחת, וחוץ מזה אדם הראשון לקה ב-40 חסר אחת. אומר הבר מוישה, וזה שאומרו תוירו, והיה עם בין הכות הרשע, תתבונן הרשע, תתבונן, כשאתה עושה עבירה אתה יונק מאדם הראשון, תראה מה כוחה של עבירה, עד כמה היא משפיעה. חטא אדם הראשון 39 ואתה מקבל,
תתבונן מה כוחה של עבירה. והיה עם בין, תתבונן אותו בן אדם שמלכה. ממה אתה יורש? מבין הכות הרשע, מדברים על אדם הראשון. עם אלה פני הדברים, נוכל עכשיו לדרוס מוחים. בא רוקח ושואל, אם אתה אומר שבכל חומש דברים דורשים סמוכים, שאלנו מה העניין פרט ואוי ללוס למלכס, מה החיבור, איזה סמוכים יש בין פרט ואוי ללוס למלכות? בשלמה לא תחסום שור בדישו, דורשים סמוכים, כיוון שלא תחסום שור בדישו, זה העגל שמלכים אותו, ולא צריכים ללמוד שיש לה שיש בו מייסה. אבל מה העניין פרט ואוי ללוס? אומר הרוקח, הפסוק של פרט ואוי ללוס מסתיים, וזכרת כי הבד היית בארץ מצרים, על כן אנוכי מצפך לעשות את הדבר הזה. התורה מסיימת, תזכור, יצאת ממצרים, אז תשמור את הגר היתום והאלמנה. מה הקשר ליציאת מצרים לבין מלכס? זה הפסוק שמתחבר כי ירי בין אנשים. שואל הרוקח, מה הקשר? אומר הרוקח, בוא אני אגיד לך את הקשר. תפתח פוסט תויספט ומסכת פסוחים בדף קוף יוצאי נמוד ב'. אומר תוספות, וכמה עבודות העבידו המצרים את בני ישראל במצרים, שנאמר ויעבידו מצרים את בני ישראל בפרך. כמה? 10 עבודות, 20 עבודות, 30, 5,000, כמה? אומר תוספות, למתת מלאכות שגימטריה של פרך. איך פרך גימטריה 39? פשוט אומר תוספות, בעד בשגר האותיות של פרך זה בגל, וגל מספרו 39. העבידו המצרים את בני ישראל בפרך ב-39 מלאכות. אומר תוספות, וכשנגלו ישראל ממצרים, אמר להם הקדוש ברוך הוא, במצרים עבדתם 39 מלאכות, עכשיו אני מצווה אתכם על השבת, כמו שבמצרים עבדתם 39 מלאכות, תשמרו את השבת ולא תעבדו בשבת 39 מלאכות. כך אומר תוספות. מי שמתעסק קצת בקבלה יודע מה שכתוב בספרי המפרשים, שבשעה שאדם הראשון חטא והתפזרו כל הניצוצות והגיעו עד מצרים, ואחד הסיבות שירדו למצרים, ירדו כדי ללקט את הניצוצות, כך כתוב בספרי הקבלה, ולכן כשיצאו ממצרים לקחו אתם את הכל. לכן אומרת התורה שאין מה לרדת לשם, שפכו את מצרים כמצולה שאין בה דגן או מצולה שאין בה דגים, הוציאו מצרים את הכל. אם הוציאו מצרים את הכל, אין מה לחזור לשם, לכן התורה אומרת לא תשוב לשם. למה ירדו למצרים לתקן את הניצוצות? כי אם החטא של אדם הראשון היה ב-39 כללות, העבידו המצרים במצרים ב-39 מלאכות הדברים באופן פשוט. רבותיי, אם אלה הדברים, נוכל להבין גם למה כשאומרים בקידוש, כשעושים קידוש, אומרים שהשבת היא זכר ליציאת מצרים. מה הקשר בין זכר ליציאת מצרים? זה קשור לבריאת העולם. בין התשובות שניתן לומר, יש הרבה תשובות, בין התשובות שניתן לומר, הרי כל שיצאנו מצרים הבידו בפרש 39, עכשיו שיצאנו מצרים קדוש ברוך הוא אמר לו בשבת תשבטו מה-39, אז זה זכר ליציאת מצרים. ישנו ספר שנקרא שמש ומגן. שמש ומגן, אני חושב שיש אולי 10 או 15 ספרים שנקראים בשם הזה. אני מדבר על ספר שחיבר אותו דוד חביב סטון. הוא היה אחד מגדולי רבני סוריה, חלבי סטון או סיטון, אני לא יודע בדיוק איך מעייתים את זה, אבל זה, בספר כתוב סטון. בספר שמש ומגן הוא כותב דבר נפלא שמבאר את הדברים בצורה כל כך יפה, ואנחנו יכולים כבר להתחבר עם ההגדה של פסח. כולנו יודעים שבהגדה של פסח יש 10 מכות. בא רבי יהודה ונותן לנו סימנים, דצח הדש באחר. אז כולם שואלים, תגיד, שמה צריך את הסימנים? מה, אתה לא יכול לזכור 10 פריטים? כל מספר פלאפון יש בו 10 פריטים. אם אתה רוצה לקצר, תעשה את זה באשמנו בגדנו. מה? דווקא כאן אתה בא ואומר, בצח הדש באחב, מה זה בצח הדש באחב? רבי יהודה נותן בהם סימנים, בצח הדש באחב. אז יש וורד שאומרים אותו בהרבה 7 ברכות. אומרים את זה שרבי יהודה אומר, נותן בהם סימנים, כי מכות בלי סימנים זה לא מכות. צריך שיהיה סימנים. אם אתה לא משאיר סימנים, זה לא מכות. בדיחה ששמעתי אותה כבר בכמה וכמה שבר ברוכסים. בסדר, רק כדי לשמח חוסן וקל, לא יותר מזה. אבל שאלת השאלה, מה הוא מחלק את זה לדצה חדש באחר? תחלק את זה לשניים. תחלק את זה לשניים, את כל ה5 באחד ו5 באחד. למה ל3? התשובה פשוטה. אם שהקדוש ברוך הוא קבע מלכות, הוא קבע 39 כדי שיוכלו לשלש, אז הקדוש ברוך הוא כשהוא מעניש, כל העונשים שלו זה בשילוש.
העונשים שלו הם משולשים. אם העונשים שלו משולשים, אומר רבי דוד סטון, אומר לנו רבי יהודה, היה נותן בהם סימנים, דצח, עדש באחיו. למה? כי המלכות צריכים להיות בשילוש. נו, יגידו פה התלמיד החכום, עם איזה שילוש? אם היה רק 9 מלכות, אז זה היה בדיוק שילוש, אבל יש שם 10 מכות. אם זה 10 מכות, איזה שילוש? אומר רב סטון, אבל זה לא נגמר שם, תמשיך הלאה בהגדה. רבי יויסי הגלילי אומר, 10 מכות לקו במצרים, ועל הים לקו 50 מכות. בא רבי לזר ואומר, לא, כל מכה שיקה הקדוש ברוך הוא את המצרים במצרים של 4 מכות. אז כמה היה במצרים? 40. ועל הים פי 5, 200. אז זה 240. בא רבי עקיבא אומר, כל מכה שיקה הקדוש ברוך הוא את המצרים במצרים של 5 מכות. אם ככה בים היה עוד 250, יחד 300. אומר רב סטון, 60, 240 ו-300, יש לך שילוש. כל אחד מהם מתחלק ל-3. 60 מתחלק ל-3, 240 ל-3 ו-300 מתחלק ל-3. אם תחבר את המשולושים, והגענו לחג הסוכות, ויש לנו כבר את המשולושים בדרך, האם אתה מחבר את המשולשים? השילוש של 60 זה 20, השילוש של 240 זה 80, 20 ו-80 זה 100. השילוש השלישי של רבי עקיבא זה 300, השילוש שלו זה 100. אומר רב סטון, 100 זה אותיות כף יד, כף ופי זה 100, עוד כף זה עוד 100. שהקדוש ברוך הוא מכה אותו בשני ידיים, זה מגיע לשילוש הזה, שכאן יש לך 100 וכאן יש לך 100. אומר רב סטון, תשים לב שבשעה שהקדוש ברוך, סליחה, אומר רב סטון, הוא לא מביא את זה, מביאים את זה אחרים. מה מחפשים התנאים? 60, 240, 300. למה זה נפקמינה כמה היה? אומרים כולם מה שידוע בשם הגוי מבילנה. אם כתוב בפרשת בשלח, כל המחלה אשר שמתי במצרים לא אשים עליך כי אני השם רופאך, אז אם אתה שם 300, ה-300 לא יבוא על עם ישראל. אומר רב סטון, אומר הקדוש ברוך הוא לכהנים לשאת את כפיהם, שני הכפות של הידיים, באיזה ברכה? בברכה המשולשת בתורה. למה הקדוש ברוך הוא שילש את הברכות? כי אם באים לך המלכות בשילוש, נתן לנו הקדוש ברוך הוא את הברכות בשילוש. אומר הקדוש ברוך הוא לכהנים, אתם תישאו את כפיכם. למה כפיכם? כי השילוש של 20, 80 ו-100, השילוש הזה זה כף אל כף. תיקח שתי כפות ידיים, תברך את ישראל, ובקרב בברכה המשולשת בתורה תגרום לכך ש-300 המלכות של מצרים לא יבואו עליך. לאחר ההקדמה הזאת, עוד שני נקודות ונוכל לסגור את המעגלים. אומר רבי משה מאוז'רוב שהתורה כותבת 40 ו-39. מה הראיה? הקדוש ברוך הוא אומר שהמרגלים חוזרים מארץ ישראל ביום ח' באב אחרי צהריים. חוזרים המרגלים ואומרים, הארץ הזאת לא טובה. בליל תשע בוב הם מקנצים את כל עם ישראל, מדברים שרה בארץ ישראל. אומר הקדוש ברוך הוא, אתם הלכתם במדבר 40 יום, יום לשנה, יום לשנה תישאו את תנועתי. אתם תשלמו על זה, כל יום שהלכתם תשלמו שנה. שואל הבר מוישה מאוז'רוב, הם היו 40 שנה? הם היו 40 שנה במדבר באופן כולל. ממתי מהמרגלים עד הכניסה לארץ ישראל אין 40 שנה? למה? כי בשנה הראשונה שיצאו ממצרים בחודש ניסן, הגיעו בחודש סיוון להר סיני, עד שנה אחרי זה הם היו עוד בהרגלות הר סיני, הגיעו לארץ ישראל, לכניסה לארץ ישראל, הם הגיעו רק בתאריך חפצת בחודש סיוון, ואז נשלחו המרגלים. אם הם יצאו בחפצת בחודש סיוון בשנה השנייה, והתחיל העונש שלהם באותו שנה כשהם חזרו, אז זה גם כן לא ארבו אם זה רק 39. אם ככה, כשהתורה כותבת 40, זה לא 40, זה 39. אומר רבי משה מאוז'רוב, בוא תראה, 40 יקנו. פעמיים יש בתורה 40 בראש פסוק, בלי בעל הטורים. בכל התנ"ך כולו, בראש פסוק המילה 40 פעמיים. אחד, מה שכתוב כאן, 40 יקנו, השני בתהילים, 40 שנה עקוד בדור. אומר רבי משה מאוז'רוב, מה החיבור בין 40 שנה עקוד בדור ל-40 פה? התשובה פשוטה מאוד. יום לשנה, 40 יום, זה גם לא 40, זה 39. למה? כי במלכות 40 של התורה זה גם לא 40, זה רק 39. עד כאן דברי הבר מוישה. ניתן הזה להוסיף רעיון נפלא שמופיע בפלואה. בעזרת השם, יום שישי הבא, י' ז' באלול, כתוב בשולחון אורוך תף קופי, פוסק השולחון אורוך כמופיע בטור, זה יום שתענית. למה תענית? כי ביום הזה מתו המרגלים, מוציאי דיבת הארץ. יש שתי דעות בשולחון אורוך, אם זה בז' או י' ז'.
ובכל אופן נפסק בשולחון אורך, יש אומרים ככה, יש אומרים ככה. י"ז באלול זמן שבו מתו המרגלים מוצאי דיבת הארץ. כותב השולחון אורך צריכים להתענות. להתענות? מתו המרגלים? שואלים כבר המפורשים על השולחון אורך. תענית, יום גילה ורינה הבלה למעשה, יום גילה שנאמר בעבוד רשעים רינה, תענית? עד לפני כמה שנים נתנו שיעור על התענית הזאת, לא נחזור על זה. מי שירצה יעיין בפרשיות הקודמות, פרשת שלח, כמדומן ישנת סמך ד' סמך ה' או סמך ו' אחד משלושת השנים האלה. מה שאנחנו כן יודעים, שביום י"ז בחודש אלול מתו המרגלים. כותב בעל הפלואה, למה הקדוש ברוך הוא י"ז באלול? מה התאריך הזה, י"ז באלול? מה קרה? הם חזרו בליל תשבו, בחטא באב הם הגיעו, בליל תשבו כינסו. למה המתינו איתם עד י"ז באלול? כותב בעל הפלואה בפרשת שלח, שמחטא באלול עד י"ז, מחטא באב עד י"ז באלול, 40 יום לתשובה. נתן להם הקדוש ברוך הוא 40 יום לחזור בתשובה, ומשלא שבו הקדוש ברוך הוא הוציא אותם למוות. כל עניין האלול, כותבים רבותינו, נלמד מהעניין של המרגלים. כתוב בכמה וכמה מפורשים שהעניין של אלול כתוב בפסוק, כך מביא הלקט יוישר, אלול נלמד מהפסוק ויתורו, ויתורו את ארץ כנען, אומר התרגום, ויעללון יתערה וכנען. אלול נלמד מזה, המרגלים הלכו לטור, והחודש אלול, אדם צריך לטור אחרי הלב שלו, לראות מה בסדר ומה לא בסדר. המרגלים, הקדוש ברוך הוא המתין להם 40 יום, עד 17 בחודש אלול, שאז הם מתו. רבותיי, ישנו כלל, שדיברנו עליו כבר בעבר, שבכל מקום שמופיע דבר מסוים בתורה, תחפש אותו איפה הוא מופיע פעם ראשונה. הכלל הזה מופיע אצל רב צודק כמה וכמה פעמים. הוא מביא על זה גמרא מפורסמת, הרואה טס בחלום, אומרת הגמרא, יצפה לטובה. למה אתה רואה בחלום יצפה לטובה? כי האות הראשונה שמופיע, אות טס, זה במילה טוב. טוב, היות זה מופיע טוב, אתה רואה את האות טס בחלום, הכוונה לא ללילה טוב, אלא תחכה לטובה. הוא ממשיך עוד כמה רעיונות. כתוב בחז"ל, איפה מופיע האות סמך הראשונה? היא מופיעה במילה ויסגור בשר תחתנה. כך כותב המדרש, ויסגור בשר תחתנה, שם מופיע לראשונה האות סמך. אומר המדרש, מכאן אתה למד שכיוון שנבראה האישה, נבראה השטן עמה. כך כתוב, בחלק מהמקומות כולם עשו לי ככה עם הראש, אבל כל מקום עם האזורים שלו. כך כתוב במדרש. אז למה, מה הקשר בין הסמך לבין שטן עמה? יש איזה כמה ביורים, לא ניכנס את זה, מי שירצה לעיין. דרך אגב, המדרש עצמו שואל שזה חורה, זה לא ככה, כי יש סמך אחד קודם שכתוב הוא הסובב את כל ארץ החבילה, יש לך סמך אחד שלפני זה, אז איך אתה לומד מזה על שטן? לא ניכנס לסוגיה הזאת, מי שירצה עיין שם במפורשים. מה שנוגע אלינו זה בכל מקום שמופיע פעם ראשונה הוא היסוד. היסוד של המספר 40 שמופיע פעם ראשונה בתורה מופיע בטבע סנויח. אומר הקדוש ברוך הוא לנוח, אני הולך להביא מבול 40 יום. למה 40 יום? למה לא 42? למה לא 36? למה לא 50? מה זה העניין של 40? תן 72 יום כנגד שם עין ב'. מה פתאום 40? מה זה 40? אומר רש"י בשם המדרש, היות והם עברו על איסורי עריות והם הטריחו את קונם לצור צורח ממזרים, שהבלד נברא ל-40 יום, לכן ירד המבול ל-40 יום. זה דברי המדרש. הקליוקור מופיעים עוד נקודה אחת, והם עבדו אבוי דזורי, שכל עובד אבוי דזורי כופר בתורה שניתנה ל-40, ולא נחתם דינם על הגזל, וגזל בגימטרי 40. עם גזל בגימטרי 40, לכן קיבלו 40 יום מבול. אחרי 40 יום, כתוב מקטע 40 יום, ויפתח נוח את חלון התיבה. מצאנו עוד 40 יום, שהקדוש ברוך הוא שולח את יוינו לנינווה. הוא אומר להם, רבותיי, בעוד 40 יום נינווה נהפכת. נתן להם 40 יום לתשובה. יוצא שהיסוד של 40 מופיע אצל נויח, שם זה מופיע לראשונה, מופיע גם יסוד התשובה אצל נינווה. שלוש פעמים 40 עולה משה רבינו למרום, בכל פעם הוא עולה ל-40 יום. חוזר פעם אחת ב-17 בתמוז, שובר את הלוחות, עולה או ב-י"ח או ב-י"ט, יש מחלוקת ברש"י, שתי גרסאות. חוזר בחזרה בכ"ט באב, עולה בלמד אב, וחוזר בחזרה ביום הכיפורים עם הלוחות השניות בידיו. יום הכיפורים לא היו ימים טובים לישראל, כ-15 באב הוא כיום הכיפורים שבו ניתנו לוחות שניות לישראל. יוצא שמוישה רבינו עלה שלוש פעמים מספרה 40.
אומר החי אודום, זה שנתנו לנו 40 יום לתשובה מראש חודש אלול ועד יום הכיפורים, זה כנגד 40 ימי רצון האחרונים, שהוא ימי רצון שניתנו לנו בשמחה, כמו שכתוב בטור ופרקת רב לזר, זה ניתן לנו 40 ימי תשובה כנגד אותם 40 יום. אנחנו רוצים להגיד נקודה אחת, ובזה בעזרת השם לסגור את הכל. בא המהר"ל בגור אריה כאן, ומופיע גם בבאר הגוילו, אומר המהר"ל תירוץ נפלא. התוירו אמרה שאדם לוקה 40, אומר המדרש, כי התורה ניתנה ל-40, כי האדם נברא ל-40 והוא לוקה 40. אומר המהר"ל, האדם נברא ל-40, אבל יש ביום ה-39-40 יש שני מהלכים. 39 יום נברא הבשר, העצמות, הגידים, ההוויה הגשמית, החומרית של האדם, זה 39. ביום ה-40 נכנסת הנשמה. לכאורה זה נסתר מכמה מקומות בשעס, אני לא נכנס כרגע לזה, רבי ואנטונינוס, זה נסתר מתפיל, לא ניכנס עכשיו, אני אומר מה המהר"ל אומר. למהר"ל יש ראיה, ראיה נפלאה בלי שהוא יביא אותה, יש לו ראיה מההלוכה. אומר המהר"ל, 39 יום זה בשר, עצמות וגידים, ביום ה-40 נכנסת הנשמה. אמר לי אח באחד שמתעסק ברפואה, הוא אח בקופת חולים, דרך אגב, דיברנו משהו פעם, אז הוא אמר לי, תדע לך שרואים באוטרסאונד התחלה של עובר שנושם מיום ה-40. יום ה-40 זה הפעם הראשונה שאתה רואה דופק בעובר. כך הוא אמר. אומר המהר"ל, 39 זה בשר, ביום ה-40 נכנסת הנשמה. מה הראיה? רבי יוסף אנגל מביא לזה ראיה. אישה שהפילה עוברה, רחמון ליצילנו, הפילה עוברה עד גיל 40 יום אינו מתמה באוהל. זה לא מתמה. למה זה לא מתמה? בוסו באלמה. ממתי זה מתמה? מ-40. מ-40 זה מתחיל לתמה. למה? כי אז נהיה מהות שנשמה נכנסה בתוכו. נשמה נכנסה בתוכו, זה מקבל מהות של איש. אומר המהר"ל, מלכות 40, אבל אין מה להלכות את הנשמה. הנשמה הרוחנית, הנשמה לא חוטאת. אלוקי נשמה שנתת בי תאוראי, היא לא חוטאת, אין בה שום חטא. מי חוטא? הגוף חוטא. אז למי צריך לתת מלכות? לגוף. מה יש לך לתת כ-40 מלכות? אם אתה מכניס 40, אתה מכניס הנשמה, לא מגיע לה בכלל. אז מה תיתן למלכות? באה התורה ואומרת 40, אבל אומרים חז"ל, 40 זה נכון כי זה יציר הסבלת, אבל אין לך מה לתת 40, כי ה-39 זה על הבוסו, לנשמה היא לא חוטאת, אז מה אתה מלכה אותה? לכן מלכים רק 39 מלכות, לבשר, לנשמה לא מגיע מלכות. אף על פי שהקדוש ברוך הוא מחבר את שניהם ביחד, כמו שאומרת הגמרא, אבל עם כל זה החוטא הוא הגוף ולא הנשמה. עם אלה פני הדברים בעזרת השם נוכל להבין עכשיו יסוד נפלא. לא רק בגשמי זה ככה, גם ברוחני זה. אומר המדרש תנחומי בפרשת כי תיסו, 40 יום היה משה במרום לומד ומשכח, לומד ומשכח, לומד ומשכח. אמר משה, ריבונו של עולם, הרי באו 40 יום ואני יודע דבר, 40 יום אני לומד, לא יודע כלום. מה עשה הקדוש ברוך הוא? מי שהשלים 40 יום נתן לו את התורה במתנה, שנאמר ויתן אל משה כחלותו, נתן לו את זה במתנה. יוצא שמשה רבינו קיבל את התוירו רק ב-40. כתוב בחז"ל, והתוירו ניתנה ל-40, כל יום למד ומשכח. מתי ניתנה תורה? מדרש תנחומי. אומר חסם סופר, הקדוש ברוך הוא כתב ביום האחרון. זה הכוונה אולי ללוחות ראשונות. כשמדברים על לוחות שניות, הכוונה היא לומד ומשכח. מתי הוא קיבל את זה? ביום כיפר הוא קיבל את זה. זה היום שבו הוא קיבל את התורה, זה היה ביום ה-40. עם אלה פני הדברים, חשבתי לומר יסוד נפלא. אם אחידו כותב ש-40 יום שלוקים בהם הם כנגד, כמו שאומר המדרש, כנגד 40 של יצירת הבלד, 40 של מתן תורה, כנגד זה 40 מלכות, כותב אחידו בדבש לפי 40 ימי רצון הם כנגד האדם, התורה והמלכות. יוצא על פי זה, אם אומר לנו המהר"ל שהאדם לוקה, רק הגוף לוקה ולא הנשמה, אומר השולחן ערוך, מלכות בערב יום כיפר נותנים, לא בעשרת ימי תשובה. מתי? בערב יום הכיפורים אחרי מנחה. למה אי אפשר לתת זה בעשרת ימי תשובה? מה זה שונה מכפרות?
כפרות תעשה כל השבוע, אבל אם צריכים מלכות והמלכות הן כנגד הגוף, ככל שזה מתקרב ליום כיפר אז צריך לתת את המלכות. יום ה-40 לא שייך לגוף, יום ה-40 של יום כיפר הוא יום הדמישמין. נשמה לא צריכה לא לאכול ולא לשתות ולא צריכה שיחה ולא רחיצה. נשמה של יום כיפר לא צריכה כלום. יום ה-40 כותב אחידו הוא כנגד ה-40 שבמלכות. אומר המהר"ל, 40 של המלכות זה הנשמה, נשמה לא צריכה מלכות. אם נשמה לא צריכה מלכות, בא שולחן אור ואומר, אתה יודע מה לעשות אלוקים? אחרי מנחה, אוטוטוט אתה הולך לאכול סעודה מפסקת, אתה הולך להיכנס ליום כיפר, שם תקבל את המלכות בסוף היום ה-39, כי ה-39 ימים הם כנגד 39 מלכות. יום ה-40 שלא מלכים בו הוא כנגד יום הכיפורים, כי ביום הזה יכפר עליכם לתאר חסר מכל חטאתיכם. זה היום הזה. אומר הזויר, ויהי מקץ 40 יום ויפתח נוח את חלון התיבה. 40 יום הוא פתח את החלון. אומר הזויר, 40 יום תהי יום הכיפורים. נויח, מידת הנוחות של הקדוש ברוך הוא, פותחת את חלון התיבה. פתח לנו שער בעת נעילה שער, זה הפיוט שאנחנו אומרים בתפילת הנעילה. יזכנו הקדוש ברוך הוא שנזכה לשוב בתשובה שלמה, ויצילנו ממלכות הרבועים ומכל המכות המשולשות שבתורה, ונזכה להיכתב ולהיחתם בשלושה ספורים של צדיקים גמורים במהר ובימינו אמן. רבי חנן בן עקשיא אומר, ראש הקדוש ברוך הוא לדעת את ישראל, לפי כך ריבונותינו המצווה שנאמר, אדוני חופץ נמצית כל יד יצור וביד יום.